שלום, אני טל גור מ-Very Important Kids Parties, ואיתי צופית רוזן מעוב הפרח, ואנחנו בסרטון האחרון מסדרת הסרטונים שהכנו לכם לקראת שבועות. היום נלמד איך עושים סידורי פרחים לשולחן החג מפלפלים ומדלעת ארמונים. אז בחרנו האמת את הפלפלים כי זה ירק שגם מצוי בכל בית, הוא יחסית זול, ואנחנו בעצם יכולים לעשות סידורים אישיים שממש יהיו על צלחת של כל אחד במקום סידור גדול שיהיה במרכז השולחן. ויש לנו כאן שני רעיונות שהם שניהם מאוד מאוד חמודים. אנחנו נתחיל עם הפלפל הזה שבחרנו להשאיר לו גם את המכסה. יאללה, בואו נתחיל. אז קודם כל לקחתי חתיכת ספוג של פרחים, התאמתי אותו לתוך הפלפל, הוא ספוג במים. ההספגה של הספוג חשובה מאוד, פשוט מניחים אותו בכלי עם הרבה מים, מניחים אותו למעלה ונותנים לו לשקוע. זה תהליך של דקה בערך, לא מפריעים לו, מוציאים, מתאימים לכלי שאנחנו רוצים ואפשר לשזור. אז כרגע יש לנו כבר את הספוג בפנים ועכשיו בזמן הפרחים. אנחנו על הלבנים? כן, נכון, צודקת, רצינו את הלבן פה. אני אתחיל בחרצית לבנה שאני נועצת אותה אל תוך הספוג. בחרצית חשוב שעלי הגביע הירוקים לא ייגעו בספוג, כי ברגע שהם יושבים על הספוג הם נרכבים מהר. זה מאוד חשוב. חשוב לשמור איזה סנטימטר מרחק בין הספוג לבין עלי הגביע. ואנחנו כרגע ממלאים איזשהו אזור במרקם של חרצית, אחד ליד השני. זה בעצם רק בחלק הפנימי, הקדמי. הקדמי. נכון. רעיון לקדמי, אפשר לעשות גם את הכל. אבל למה? כי אנחנו רוצים להשתמש גם במכסה, לנעוץ שיפודים פנימה. אני תכף רוצה ככה להתאים את איפה אני רוצה אותו. אוקיי, לנעוץ פנימה. ושמנו שיפודים, קיסמים בעצם, ואנחנו עשינו מכסה לסידור. אז יש לנו סיפור. כן, אבל אפשר לעשות קומפוזיציה של כמה פלפלים על השולחן. זאת אומרת, גם למשל אפשר לעשות צמחי תבלין. נכון. פשוט לעשות בוקה של נאנה או בזיליקום או לבנדר, ולעשות קומפוזיציה. רוזמרין הזכרת מקודם. נכון. אז פה אנחנו בנינו פלפל אחד ירוק ואני עוברת אל הכתום. גם בו ננעץ את הספוג שלנו. וכאן החלטנו ללכת על משהו שהוא מגניב וצעיר ונחמד, בטח ידבר לילדים, קצת מזכיר ראש דשא. נכון. אז בחרנו את הציפורן הזו, שהיא נקראת ציפורן גרינבול, ראש ירוק בעצם, ואנחנו נועצים אותה אל תוך הפלפל, ויוצרים בעצם מרקם כמו של דשא, כמו ראש דשא כזה. יש פה משהו נורא רך ונעים. נכון. משהו כיפי כזה שבא לחבק. ממש 3 פרחים והסידור מוכן. הכי מהיר, הכי פרקטי, ויוצר עניין, ממש יוצר עניין על שולחן החג. וכאן אפשר להשתמש במוצרים הנפלאים שיש לך. נכון, האמת היא שכן, כאן אפשר לשלב טופר, אתם יכולים למצוא את הטופרים לחג שבועות במדור של המיתוג החינמי, בבלוג Very Important Kids Parties, וכן, הוא יכול להשתלב כאן נהדר. ככה פתק, חג שמח. נכון, דגלון קטן. דגלון קטן. כן. ממש כאילו מחכה, הוא מחכה. נכון, ונעבור לסידור האחרון, ובעיניי אחד מהמיוחדים. אוקיי. לקחנו דלעת ארמונים, חשוב לבחור דלעת שהיא מאוד מאוד יציבה, אחרת אתם תצטרכו פשוט לחתוך אותה ולשטח. ובעצם הפכנו אותה כמו מסננת, חתכנו אותה עם סכין מאוד דקה עד למרכז שלה, ממלאים אותה במים בשביל שהפרחים יוכלו להיות מוזנים כל הזמן. והפעם בחרנו לעשות צבעוניות ככה מאוד מגוונת עם ורדים. נכון. ואנחנו בעצם חתכנו את הוורדים בצורה כזאת שהם לא יהיו ארוכים מדי והם ככה יישבו בצורה מאוד מדויקת בתוך הדלעת. נכון, את הוורד כדאי גם לחתוך בחתך אלכסוני את הגבעול, וככה יש יותר מגע
שטח מגע עם המים והפרח שותה יותר טוב. זה מאוד חשוב, הטיפ הזה. אז אני אתחיל עם הוורודים, ננסה חלוקה קצת של צבעים, אני מתחילה לנעוץ את הוורד הראשון, זה קו הגובה שלי. כן, הזכרת משהו לגבי משולשים מקודם. כן, עכשיו הדרך של ליצור תנועה ועניין בתוך הסידור הזה, ליצור איזשהו מבנה של חיבור שהעין קושרת למשולש. כבר הפילוסופים היוונים כתבו שאנחנו כולנו משולשים, בנויים כמשולשים, והמגע שלנו עם התנועה הזאת יוצרת איזה רוגע ואיזון. אז ככה החלוקה מאוד טובה תמיד היא ליצור איזשהו משולש. אז פה ככה אני קושרת אומנם שני ורדים צהובים, אבל ככה הם יכולים להיקשר קצת עם הכתום. אנחנו ננסה לתת פה גם כתום. תכף נראה איפה נחלק אותו, וגם פה את הכתום. יש לי פה עוד נקודה שסוגרת לי קו כתום. החלוקה של הצבעים תבוא, אני אעשה את החלפות נראה לי, בין זה לזה. לשחק שיווי משקל ויזואלי, שירגיש לכם נעים בעין. זהו, יש לנו וזה מצוקה. נכון, יפהפייה, מאוד קלה להכנה. זה משהו שאתם יכולים להכין ממש כמה דקות לפני שהאורחים באים. גם יום קודם, זה וזה, הוורדים יחזיקו. נכון, אבל אני אומרת, גם אם נתקעים וברגע האחרון רק מביאים את הפרחים עצמם הביתה, זה משהו שבאמת הוא כל כך מהיר להכנה, ואין ספק שהאורחים שלכם ידברו עליו. אז תודה רבה לך, צופית. נעמת לי מאוד. ושהחיים יחייכו אליכם.